להפוך. להפוך. אור אינסוף, מאיר העולמות. האם מגיע הזמן להתגלות? והשיב לי, זה הזמן להתגלות. ושאלתי, האם עכשיו לגלות את הסודות? הגיע הזמן להפיץ את הסודות. כל הנביאים התנבאו בקור, ואתה מתנבא בזה. זה כלי וענווהו. אספקלריה מהירה, התפשטות הדמושה בכל דרה. זה הזמן לאחד את ישראל, אורות וגילויים בבחינת זה. אהבה רבה, אהבה בתענוגים. שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסי פניו, ובשתיים רגליו, ובשתיים יופף. קדוש, קדוש, קדוש. כולם נביאים. רבותיי, לעלות לעולם האחדות, עולמות עליונים, דרך עולם היצירה, משם לבריאה ולעולם האחדות. ועל הכיסא כמראה אדם, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כולם התנבאו בקו, ואתה מתנבא בזה.